אפילו נתקעתי מבית. תמרוק את זה. בוקר בדיוק, אני בדרך לחדר כושר. יום ולוג כזה. אהלן. צריך להפיע בו? אנחנו הולכים לעשות היום אימון קרבת הרצחני. שואה. אני הולך להסתכל עליך, אני הולך לחייך. וליהנות. היי! מה קורה? פרי! מה קורה? רגע, אני אפזר את השיער. יותר יפה. כן? מה עשית? זה אמיתי? אז עכשיו שהם מתגרשים... הגיע לו את כל המספרים בלוטו? בלוטו, והוא שינה את המספר. כאילו, הוא הוציא משהו, כאילו, אני לא יודע כמה הוא שינה, וכאילו, זה כבר לא... והגיש את זה. והנה, אני עדיין אצלכם. הנה, אני עדיין... יעל, זאת. רגע, שנייה, בוא, זה לא... אתה לא יכול סתם ככה... יעל וגל. להתחיל לצלם, באמת. ואל תזה, לא. חפרת. לא. אל תחשוף אותנו. הולכים לרוץ למרוץ למיליון בעונה הבאה. לא, אנחנו לא. אנחנו לא, תפסיק. No, we not. רוב הדברים זה צ'קי. מי את? אתה מצלם אותי? מי את? אני המודרכת של גן. דרך הדרכה שלו עד עכשיו. באמת. את יכולה פשוט להתעלם ממנו גם, זה בסדר. מה, זה מצלם? רגע, משקפיים. אוקיי, כנס לפריים. לך מפה. ישנים ביחד בחדר. כן, הולך להיות נעים וחמים. יאללה ביי, תודה שבאת. פעם באה לבוא עם מתנה קטנה, כן? ביי. נחשוב שאנחנו גרידים. נו גריד. תכירו זאת אסנת. אסנת, למה נכנסת לפה? בגללך. בגללי? בגללי? יפה, יפה. זה מה שאני עושה לרועי כשאני באה בשעה 11 בלילה הביתה. כשאני באה מאוחר מהעבודה ב-11 בלילה ואני יודעת שהשן של רועי יוצא מהחלון, אני רואה אותו. אז קודם כל אני נכנסת עם מלא רעש. אני לא זוכר למה אני אצבעי עלייך, אבל אני לא. אז הכל טוב. מה, לא הגיוני, כאילו? היי, זאת נופר. שלום. לא. טוב, אנחנו בדרך להעמיס קצת דברים במכונית החמודה של נופר. אה, זה כל כך מצפן. לאן את נוסעת? ביי. תראו, ממש חם. נעים, לא כזה חם. אתה עכשיו תסריט את הכל? כן. לא את הכל, לא נראה לי. כדי שישארו לך כל הקטעים המתיחים. האמת שזה די מביך מה שקורה פה. כן. מה, נתראה שם כזה? נראה לי. אני הולך לאוטו. יאללה, ביי. ביי. אני עכשיו בדרך לאוטו. אנחנו עוצרים קודם כל באיזשהו מרכז מסחרי קטן בלוד. ואז ממשיכים לשדות מיכה. יאללה, תודה רבה. Let's go. נכון. נכון. סיימנו פה את כל הסידורים. אנחנו בדרכנו לשדות מיכה. אני ופרי שנאלץ לעצור לקנות קפקפים. See you there! ביי. לא לפרוץ לבית בבקשה.
פה מלא אנשים. נראה שאנחנו מצטרפים למסיבה. פתחי. לוסי לא הייתה 4 שנים מחוץ לבית בלי בעלה. לוסי? פעם ראשונה שלה. טוב. מה את אומרת? לוסי? צריך לחזק אותה. התוצאה, אני אביא לך תמונה של אודי. לא, תביאו לי תמונה של הילדים. תלה אותם כמו איזה אסירה. אני אעשה מה שאתה תגיד, רק אם תנפנף. אמרתי לך לקרוא ללוסי ויגאל, אתה לא עברת את זה, לא, מנפנף מקום הלא נכון. אמרתי לך לקרוא ללוסי ויגאל. אוקיי, אני עושה את זה, אתה מנפנף. ולרוח שאוכל על סלטים, אמרתי לך את זה או לא? מה הייתי עושה בריכה? תכנסנו אחי. בוא, תכנסתי עכשיו. אבל אחי, יהיה לי קר. אחרי האוכל ניכנס אחי. יאללה, לא נשאר אחרי האוכל, בוא. אני אוכל ועולה. אני מחי, איפה היית? עשיתי מקלחת לשלושה והשקבתי. מן לך השקבות. יאללה, אני... תשתש אותה ואז אני... מה אתה עושה? גם בארץ היום. מה עכשיו פירית עושה? כי ההמבורגרים שלי הם מפנים והם מתקרבים. למה שלך? מה קרה להם? זה צמחוני. איך, באמת? כן. עקר אולי, פירית. למה אני עושה את זה לעצמי? וואו, זה ממש חריף. וואי, כל כך הרבה חריף. וואי, ילדים, אל תאכלו חריף. הבסיס אגב זה אותו הבסיס. זה בחור טוב. זה מאוד מזעזע. אם הייתה שואה גרעינית עדיין קטין. לוסי, איך זה הצמחונים? סיגל, מה זה טוב? מטובל כמו בשר. בדיוק, אבל רק מטובל. זה מנסה להתחפש לבשר, זה תחפושת בעצם. זה בתחפושת. אבל רואים את העירום מתחת, מה שנקרא. שוב בבוקר, אנחנו מתחילים פה לרוץ, שדות מיכה. בואו נראה מה יש פה. בואו עובר טוב. אפרי זה בחור נחמד ש... קצת חיוון אותי. אין לי מושג איפה אני כרגע. שמאלי פה יש יער. מימיני גבעה. וזהו, אני רץ. היי, בוקר טוב. אנחנו פה מתאמנים, יש פה את יעל, שעדיין ישנה לנו פה. ונופר, מפתיעה, שמרביצה פה אחלה אימונים. אנחנו נמשיך פה לעשות כמה דברים. אוקיי, הדבר הזה היה מעל מחבת עם שקשוקה של מישהו. עם שקשוקה של מישהו. הדיון הכי מעניין זה גיא פרי ואני, כי אני הלכתי לישון בחדר לבדי ואני מתעורר בלילה ואני רואה את גיא פרי לידי. וואו. עכשיו אני קם שנייה לשירותים. פתאום אני רואה שהחדר לידינו פנוי. אז כאילו, גיא מרצונה החופשי פשוט בא והצטרף אליי, בלילה. אתה מתחיל חדר, חדר עם בועז במיטה. אתה הבטחת לו, אתה הבטחת לו, גיא. חברים, תודה רבה. ביי בועז. היה מעולה. היה אש. היה דבש. היה דבש. ונתראה באירוע הבא, אה? בקרוב, לא עוד הרבה זמן. יאללה. ביי גייז. ביי חמוד. ביי.
כן. ביי.